מה אנחנו עושים כאן היום? קמפיין חדש לקוטקס, עם בנות מדהימות, עם מסר חשוב, עם העצמה נשית, עם כיף, עם איך להתמודד עם המתנה החודשית. וכמובן, כמובן, כמובן שההיילייט של הקמפיין זה שאנחנו הולכות לפתוח קהילת Closed Friend של קוטקס, וכולנו נגלה שם את הסודות ואת הדרכי התמודדויות שלנו, ואני מזמינה את כולם להצטרף, יאללה, שנעלה, שנתחיל. אתם, אם לא תצטרפו, לא תדעו. עכשיו אני רוצה לעשות לך חידון קצר של האם היית מעלה ל-Closed Friends או לא. תמונות בלי איפור. גם בקלוז וגם בלי. דייטים לוהטים. שומרת לעצמך? שומרת לעצמי. את זה שקיבלת מחזור. אני אמרתי את זה גם ביוטיוב. כאילו, רואים שאני גם מתפתלת מכאבים. סיפורים קצת יותר אינטימיים. זה אני שומרת לאביבית. אביבית? אביבית, תמיד מספרת את הדייטים שלה, את הכל. זה שאלה, לי פחות מעניין. לכלוכים על אנשים. אני מלכלכת בפומבי, אני אומרת תמיד בפרצוף, אני מתנצלת, אבל אני לא כזה מלכלכת. אני חושבת שבחרו בנו בגלל שאנחנו פשוט לא מפסיקות לדבר ולשתף, וגם לנו יש את הימים הפחות טובים. מי שבוחר לא לשתף את זה, זה שלא, וחבל להן, חבל שלא נותנות לקהל שלהן לראות את הצד הפגיע יותר שלהן. בגדול, מי שלא יודע, אני ערבייה, ו... אני לא ידעתי, את יודעת? עכשיו גילית? כן, ממש ברגע זה, אני כאילו, באמת? רוב התגובות שלי זה על זה בעיקר. אבל את יודעת, מסתגלים לזה, אני לא, כבר לא מתרגשת מזה. מה את עונה להם על הדבר הזה? אם נגיד זה תגובות רעות של ערבייה מסריחה וכאלה, לי אישית קצת קשה לשתוק, אז אני לא מתעלמת. אני עונה בחזרה כמו שצריך, בגובה העיניים. מישהו בא אלייך פעם אחת ככה פנים מול פנים ואמר אחרי זה? בחיים לא. אין דבר כזה. זה לא יקרה. בואו נדבר על Close Friends. מה בעצם קורה שם אצלכם במקום הזה? וואי, אנחנו הולכות לדבר על מלא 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 נושאים, רגישים, לחשוף דברים. ג'ואל, איזו סטיגמה את בעצם מנפצת בנוגע לנשים? כן חשוב לי להראות שיש גם נשים ערביות, חילוניות, שיכולות ללבוש חצי בטן, ואני יכולה לצאת מתי שבא לי בדיוק כמו כל ילד, כמו כל נער, אני לא שונה מאף אחד. ורציתי לשאול אותך, אמרת אקס פה ושם בין המילים, ובאמת אני מניחה שהרבה שואלים אותך מה בכל זאת ליזה ישנה. בואי, אני לא ילדה, אני כאילו, הצעד הבא מבחינתי זה חתונה. הבנו שאנחנו פשוט לא נתחתן, אז למה שאנחנו... למה? כי לא היינו מסתדרים על המון דברים, בהתחלה היינו ככה מעבירים, מחליקים וזה, ולאט לאט אנחנו קולטים שאנחנו כבר לא מצליחים להסתדר, ואז הריבים המגילים האלה של למה הצלחת, כאילו, דברים הזויים, אנחנו התחתנו עוד לפני שהכרנו, ההיכרות שלנו זו הייתה היכרות ממש מוזרה, לא יצאנו לדייטים ו... גם עבדתם ביחד באותו מקצוע. זה היה עוד יותר מסובך לחתוך את כל הדבר הזה, ואני מאוד פחדתי. מאוד. אמרתי כאילו, אומייגאד, מה עכשיו? זהו, אין שמאליזה יותר, אז אין ליזה? לא. את הציעות פעם עם מישהו מהתחום? Never say never, אבל אני לא רוצה. שיבי, את ממש רזית. תודה. פחות רואים קוביות על הבוקר. טוב, אותי מעניין לשמוע, את יודעת, בכל זאת אנחנו נכנסים עכשיו ל-Close Friends שלך. מה יקרה שם? למרות שאנחנו כולם חושבים שהם רואים הכל והם יודעים הכל, אבל לא, חברים, יש לי עוד סודות ויש לי מה לשתף ואת כל הדברים שאני באמת באמת חושבת ואיזה מקרים לא נעימים שחוויתי. טוב, אז טמפון או תחבושת? גם וגם. תחתוני סבתא או רגיל בזמן מחזור? רק סבתא. הולכת לים במחזור או לא? הולכת. לצאת ככה עם חברים או לשבת בבית עם גלידה ונט? לצאת עם חברים. אני חושבת שאם אני יושבת בבית וסובלת מהכאב, הכאב גדול יותר. אבל אם אני יוצאת מהבית ומסיחה את הדעה מהכאב, לא כואב. אמיתי! אמיתי, וגם אני דואגת לרקוד ולזוז, כי אז יש זרימה בכל הגוף, אז הדם זורם בקצב יותר טוב, יש אווירה, והמחזור לא לבד, יודעת. קיצור, הטיקטוקים הכי טובים שיצאו לך זה היה בזמן מחזור. האמת שכן, כל הסרטונים וכל הטיקטוקים לרוב, הרעיונות הכי טובים יוצאים כשאני בווסת. וואו, זה אייטם. זה אייטם, כן. מתי קיבלת מחזור פעם ראשונה? וואו. האמת שבגיל ממש מוקדם יחסית, כי התפתחתי מוקדם, גדלתי מוקדם, אכלתי מוקדם, ואני חושבת שהאוכל החצר קצת על הורמון הגדילה. וקיבלתי בכיתה ג' שזה גיל ממש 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 מוקדם. את לא מבינה, אני פתחתי את האלבום בת מצווה שלי, הייתי נראית כאילו אני במילואים, לא הייתי נראית ילדת בת מצווה.